ערב טוב, קהל נכבד. מנומסים, קצת עייפים. היה לכם יום ארוך, יום ירושלים אתמול, פקקים וזה, סגרו לכם את כל העיר. בואו ננסה את זה עוד פעם. ערב טוב, קהל נכבד. אנחנו שמחים, גאים ומתרגשים כל כך לפתוח איתכן ואיתכם את קונצרט נעילת עונת העשור הכל כך צבעונית הזו שלנו כאן בבית שלנו בתיאטרון ירושלים. תזמור את ירושלים מזרח ומערב. חכו, יש עוד, כן? כבר פתחנו את הקונצרט עם התכשיט הזה, אני עדיין לא אמור לדבר עליו, אבל פשוט ניגן כל כך יפה. יש לנו הכבוד שיהיה איתנו כל הערב על הבמה, אומן, הקלידים, הווירטואוז, זיוואר בעלול. וכבר מהסאונד של המקלדת הזו של זיוואר, זו שקרובה אליי יותר, הצלחתם להבין שהיום הלכנו על החלטה קונספטואלית. קונצרט נעילת העונה, בטח של עונה כזו צבעונית ומרגשת כפי שהייתה לנו עד עכשיו, חייב להיות חגיגה אמיתית. אי אפשר לחשוב יותר מדי, צריך לסיים את זה בבום גדול מאוד. וזה בדיוק מה שבחרנו לעשות עבורכן ועבורכם. הקונצרט הערב מתחילתו ועד סופו, כולו שירים שנכתבו אצל השכנים שלנו, בארצות ערב, במזרח התיכון, לחופי הים התיכון, ועשו עלייה לארץ, קיבלו טקסטים חדשים בעברית, ונטמעו כל כך עמוק בתרבות שלנו, שאני כילד גדלתי משוכנע שאלה שירים ישראלים לכל דבר. לא תיארתי לעצמי בכלל שיש להם, כל שיר כזה יש לו סיפור מאחוריו, ואני מדבר איתכם שירים כמו רונה, אלינור, בסבוסה, לינדה לינדה, עוד המון שמות אחרים של בנות, שירים שהם באמת חלק מה-DNA של הרפרטואר הישראלי. יש איתנו שני סולנים מצוינים הערב. הראשונה תהיה בחורה צעירה שגילינו, שמענו עליה באיזו תוכנית טלוויזיה, הכוכב הבא, שם היא הרשימה את השופטים מאוד, אבל הרשימה עוד אומן אחר, דודו אהרון, שלקח אותה תחת חסותו והוציא אותה לסיבובי הופעות ברחבי הארץ. יש לנו כבוד גדול שהיא תהיה איתנו כאן הערב על הבמה. תהיה איתנו אדווה עומר. ואנחנו פותחים את הקונצרט עם זמר שלמעשה אני חושב שבהקשר של השירים האלה שדיברתי עליהם, הז'אנר הזה, נקרא לו השירים המתאזרחים, אז בהקשר של הז'אנר הזה הוא ללא ספק בטאבו מופיע כאחד מראשי הז'אנר, אם לא הגדול שבהם. זה מצחיק להגיד, אבל אני מכיר אותו, מעריץ אותו, מאז שהייתי ילד, והוא בעצמו היה ילד גם אז. היום הוא כבר לא ילד פלא, אבל וואי וואי איזה פלא שהוא. אני מתכבד להזמין לבמה לכל מחיאות הכפיים שלכן ושלכם, את האחד והיחיד, שריף, בבקשה.
دنيا زحمة زحمة وتاهوا الحبايب زحمة ولا عادش رحمة ولد ويصاحبه غايب زحمة يا دنيا زحمة زحمة وتاهوا الحبايب زحمة ولا عادش رحمة ولد ويصاحبه غايب هولخ مكان خذ ليشا مش املخا هولخ مكان خذ ليشا مش املخا
הוא לא הולך, כן? לא, הוא שנייה, יש לו פה אירוע בחצר המלכה, והוא חוזר אלינו. דקה. השיר הבא שנבצע, הוא, אני חושב, מכל השירים במופע, הוא השיר שהכי הרבה אנשים משוכנעים שהוא שיר ישראלי. לא חושדים אפילו שהוא לא שיר שלא הולחן בארץ. זה שיר שהוא במקור של הזמר היווני הענק, סטליוס קזנג'ידיס, בשם איפרחו. אני לא אספר לכם איזה שיר זה בעברית, אני רק אומר לכן ולכם שאני מתחייב שרוב האנשים בקהל כאן יודעים את המילים שלו בעל פה מההתחלה ועד הסוף. ככה. מיד אחריו, אגב, נבצע את לינדה לינדה, או בשמו המלא, לינדה לינדה יא לינדה, שחיים משה שמע זמר לבנוני, שר אותו בניו יורק, והביא אותו לארץ בגרסה חצי ערבית חצי עברית. אבל מה שמעט מאוד אנשים יודעים לגבי השיר הזה, שהוא בכלל במקור סיפור אמיתי לחלוטין, שיר של להקה הולנדית. אמיתי לחלוטין. כן, כן, כן. זה, לינדה לינדה המקורי, דמיינו אותה מנגינה, רק ארבעה בלונדינים מחייכים. ככה. לביצוע שני השירים האלה, אני מתכבד להזמין אל הבמה זמרת. זו, אני חושב, הפעם השישית בסך הכל. רגע, נעשה את זה מרוכז, אל תדאגי. הפעם השישית בסך הכל, אני חושב, עם הספירה שלי נכונה, שהיא עולה על בימת התזמורת, מתוכם חמש בסדרה הזו ברחבי הארץ, ואנחנו מאחלים לעצמנו עוד כל כך הרבה הופעות עם הקסם הזו. אני מתכבד להזמין לכל מחיאות הכפיים שלך ושלכם את אדווה עומר, בבקשה! את יפה כמו מלאך ופנייך יעידו כך בלעדייך לא שווה לי כל העולם אלינו אני פה לבד יושב ועלייך רק חושב לשנות את המזל את מוכרחת
ישנתי מאוד עוד תשוב אליי ונמשיך כך יחדיו את אותם תודה רבה. Linda, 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 linda
תודה רבה. אדוה עומר! אלו מכן ומכם שעוקבים אחרי התזמורת, בטח בעונה האחרונה, אבל בכלל בשנים האחרונות, יודעים שאנחנו מקפידים בכל קונצרט לנגן יצירה מוזיקלית חדשה, ישראלית לרוב, שנכתבה במיוחד עבור התזמורת. הרבה פעמים נגנים מתוך שורות התזמורת כתבו, הרבה פעמים מלחינים או מוזיקאים חברים שלנו. ולכבוד קונצרט סיום העונה שלנו, ולא סתם עונה, כן, סיום עונת העשור שלנו, חבר אחד יקר במיוחד החליט לכתוב לנו יצירה. היצירה, כך הוא מספר, ההשראה ליצירה, כך הוא מספר, הגיע לו מספר שהוא קרא של אדם בשם רוזנצוויג, שמדבר על שלוש ישויות, אלוהים, העולם והאדם, האדם, סליחה, ושלושת המסילות שמחברות בין שלושת הישויות האלה. ובהתאמה הוא קרא ליצירה הזו שלוש מסילות, והיא כמובן מורכבת משלושה פרקים. ההבדל היחיד הוא שאצלנו, להבדיל בתזמורות אחרות, לא רק שמותר לכם למחוא כפיים בין הפרקים, אתם גם יכולים להרגיש חופשי למחוא כפיים באופן כללי, מתי שבא לכם. חריפים בירושלים. לחבר הזה של התזמורת, אולי אתם מכירים, קוראים לו ברי סחרוף, ואני אגיד לכם מה שכן, אצלנו נהוג שאו שכולם מוחאים כפיים או שאף אחד. זה כן, אנחנו עושים. אז ברי סחרוף, ואלו שלושת המסילות שלו, ולביצוען אני מתכבד להציג בפניכם שוב את תזמורת ירושלים מזרח ומערב. תהנו. Thank you.
Thank you.
שני השירים הבאים שנבצע, הם יחסית, א', שניהם מלבנון, וב', הם יחסית קצת יותר מתקדמים על ציר הזמן, במיוחד השני מביניהם. הראשון, שיר של משפחת בנדלה הלבנונית, משפחה שהיא לצורך העניין כמו משפחת ג'קסון הלבנונית. והשיר הזה, גם במקור, נכתב והושר בשפה האנגלית, וכשהוא הגיע לארץ, שרית חדד לקחה אותו, הוסיפה לו כמה חלקים בעברית, והפכה אותו לשיר מאוד מאוד פופולרי בארץ, Do You Love Me. מכירים? או בשמו המלא, Do You Love Me, Do You, Do You. בשיר הזה, בגלל ששמתי לב שאתם קהל מאוד מוזיקלי, אנחנו נשמח אם טענו לנו. Do you, do you, במקומות שצריך. זה חוזר הרבה פעמים, אתם תשימו לב. השיר שמגיע מיד אחריו הוא שיר שבלבנון השיר המקורי נקרא רורבה. פירוש המילה רורבה, לאלה מכם שפחות דוברים את השפה, הוא מין סוג של כאב שנובע מגעגוע, ממרחק, ממשהו. געגועים למולדת שעזבת, או געגועים לאהובה שכבר לא תחזור אליך. בעברית, כשהשיר הזה הגיע וכתבו לו מילים מחדש, דורון מדלי כתב לו מילים בעברית עבור עומר אדם, הטקסט שהוא קיבל טיפונת בעייתי. השיר נקרא ויילי בעברית, והטקסט מספר על בחור שהולך למועדון, וכל הבנות נוגעות בו, וזה לא נעים לו, בגלל שיש לו חברה בבית, והוא לא רוצה לבגוד בה, אבל אין לו ברירה. כל מיני, כן, חי בסרט. ברשותו של דורון מדלי, לזכותו יאמר, כותב המילים, אדווה ואני הרשינו לעצמנו לקחת את הטקסט ולהלביש בו כל מיני שינויים, לעתים קלים ולעתים משמעותיים, שיהוו את התשובה הפמיניסטית של הגברת שנמצאת במועדון לאותו בחור, שבסופו של השיר אנחנו מבינים שאימא שלו מחכה לו בבית, היא בונה על חתונה ויהיה בסדר. לביצוע שני השירים האלה אני מתכבד להזמין לבמה שוב את אדווה עומר, בבקשה! Thank you.
רבה. Bye.
אתם יודעים, אני גדלתי בבאר שבע. סליחה, אני אגיד את זה שוב. אני גדלתי בבאר שבע. הגזמת. חבר'ה, בירת הנגב, על מה אתם מדברים? אתם יודעים שהמפה של ישראל, אם אתם מקפלים אותה באמצע בדיוק לשתיים, הנקודה שהיא בדיוק בדיוק באמצע זה באר שבע? רק שתדעו. אז אני גדלתי במרכז הארץ, בבאר שבע, ואצלנו, כך לפחות בשכונה שלי, היו המון שירים. סיפרתי לכם בהתחלה שבילדות שלי חשבתי שכל השירים האלה הם שירים ישראלים לחלוטין. חלק מהשירים האלה לא היו בעברית בכלל. שירים שלא הייתה שמחה או חתונה או אירוע או חגיגה או חפלה או מסיבה שבהם לא שרו, ניגנו או השמיעו את השירים האלה. הדוגמה הזו היא שיר שאני זוכר באופן אישי מהילדות ומרגש אותי כל פעם חדש לבצע אותו כאן. שיר של פריד אל-אטרש הגדול. חבר'ה, אם לברי סחרוף מחאתם כפיים, לפריד אל-אטרש אתם חייבים. יש פה מדרג. שיר של פריד אל-אטרש הגדול, יא חבייבי יא רייבין. ואני מתכבד לביצועו, להזמין אל הבמה שוב את האחד והיחיד. שריף, בבקשה! ברשותכם, אני רק צריך דקה. ברשותך, כמובן. טוב, חברים, שוב ערב טוב לכם, ותודה שבאתם. אני הייתי חייב לעצור כאן, ובאמת, זה משהו שחלף לכולנו ככה, ואף אחד לא נתן את הערכה הראויה, כמו שאומרים, ואת הכבוד הגדול לאיש מאוד ענק, שבזכותו, כמובן, גם אני כאן על הבמה מסלסל ונהנה מהשירים ומכל העיבודים והתווים שכתובים כאן כמובן, וגם אתם נהנים מהמוזיקה שאנחנו מבצעים, וזה בזכות איש ענק, תום כהן, מגיע לו הרבה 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 כפיים. עוד כפיים, עוד כפיים, עוד, עוד, מגיע לו. אני מגיל שבע רגיל שמעריצים אותי ואוהבים אותי, באמת, אני רגיל להערצה גדולה, ופעם ראשונה אני מרגיש שאני מעריץ בן אדם, ואני עומד במשך כל ההופעה, במהלך כל ההופעה, עומד ומעריץ את הבן אדם הזה, ומגיע לו הרבה כפיים. תודה. الحب بعده بأوله خلي الحبايب
יתעלו, יתדללו. יליל יגן الحب بعد اولو خلي الحبايب يتقالوا يتدللوا يا حلوتي الحلوين يا حلوتي الحلوين حبي وسهاري ده الحب بين الناس ده الحب بين الناس الله الله محللو يا I'm
حيات يا حيات قلبي يا كل يا كل حبايبي إزاي يجرى ده كل القلب والأناس كلها حواليا إلا إلا أعز إلا أعز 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 حبايبي. يا حبايبي Yeah.
בלילה היא רוקדת בכלל לא מתעייפת רוצה אני אליה אני כבר משתגע Yeah.
אוקיי, חברים, תודה רבה. עכשיו באמת אנחנו רוצים עוד כפיים, לשמוע את הכפיים שלכם, אבל חזק, כמובן, לאדווה עומר, בבקשה. בואו נקבל אותה, כפיים. את העולם
שריף, אדווה עומר, זיוואר בעלול, תזמור את ירושלים, מזרח ומערב. עכשיו תראו, אם הקונצרט הזה הוא נסיעה מירושלים לבאר שבע, לא דרך כביש 6, אנחנו בערך עכשיו בקריית גת דרום כזה, אוקיי? מה שאומר שזו הפעם האחרונה שאני מדבר הערב, ואני רוצה לנצל אותה בשביל לומר תודות למספר דמויות שבלעדיהן הערב הזה לא יכל להיות כל כך נפלא כפי שהוא עד עכשיו, ואלו מכם שמכירים אותנו יודעים שמכאן זה רק הולך ומשתפר, כן? אז בראש ובראשונה, הכי חשובות וחשובים, כל אחת ואחד מחברי התזמורת האלה שחוגגים עשור השנה, תזמורת ירושלים, מזרח ומערב. זו התזמורת שלכם. איזה כיף לנו. פסיכי. לא, אני... טוב, תכף נדבר על זה. תודה רבה לחברת ההגברה והתאורה שלנו, צליל העמק. ולאיש הסאונד האחד והיחיד שלנו, אלדד תמיר. תודה רבה לך, אלדד. אז קהל נכבד, תודה רבה לכן ולכם. מכאן ואילך, עם כל הקומפלימנטים וכל מה ששריף סיפר, אני בעצם רק רוקד עם הגב אליכם, והם מובילים את העניינים. אתם מוזמנים, אגב, מכאן להצטרף אליי
לקום אם אתם רוצים ולרקוד איתנו גם מעכשיו עד סוף הקונצרט, אחרי המועל. קחו לכם כמה דקות של מועל ומשם נרקוד. זאת הייתה עונת עשור כל כך מרגשת, איזה כיף להיות כאן ירושלים. תודה רבה, ערב טוב. ثلاثة وبس ولا مزيكا شريف الراس والثلاثة ثلاثة وبس ولا مزيكا شريف الراس خدك يا ابو سمرة يا حلى السهر بالليل الحلوة بيت ولا عمرة بنغني عيني وجودك يا ابو سمرة يا حلى السهر بالليل ولا حلوة لجاني يلا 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 يا حبيبي طويلي شويه يا بنت السلطان حني على الغلبان
عطشان يا بنت السلطان خدي على الغلبان والما في دكي ومحسوبة عطشان يلا على كبري أبو العباس ماشي ماشي الناس ماشي تبص عليك يا حلوة يا فرد من أناس على كبري عباس ماشي وماشي الناس ماشي تبص عليك يا فرد من أناس السيني السيني أكتر المية بإيدك سكر السيني السيني أكتر المية بإيدك سكر السيني السيني أكتر المية بإيدك سكر السيني السيني Ah, ah, ah.
مبروك مبروك عليك يا عريس مبروك مبروك عليك يا عريس مبروك والمعازي جاي ويهنوا مبروك عليك يا عريس مبروك زي زمان شخم لكم خبرين الليلة دي ليلة عيدة الله يبارك ويسيد الليلة دي ليلة عيدة الله يبارك ويسيد وألف المبروك תודה רבה.